עד 2-3. עד 2-3. כן, אני רוצה לצלף. מי שאתה יצלף, אני לא צלף. קצת אחורה. אנחנו נתקדם. אנחנו נתקדם משפט קדימה. אני לא נתקדם למטה, אני לא נתקדם אחורה. אני לא נתקדם. אני לא נתקדם. אז אני חושב שאתה מתקדם לעצור משם. כשנקרא את הרגל, לא נתקדם את הידיים. שלוח את הרגל, לא נתקדם. יד הזאת. המשקל עובר אחורה. המשקל עובר לשאול כמה שיותר את כף הרגל, לעבור, לעבור גם לשמאל, ליד כבר פה. לשלוח, כל המשקל עדיין אחורה, ומפה עוד פעם. משקל השש. אילן, אילן. להעביר קצת את הכף את הרגל במילה, שתובע לעבור, לעבור משקל, לעבור במילים. לשלוח רגל, הגנה, מהדה, הזווית שלי, דיים פה. עוד קצת לסגור, וכאן, סגירה מלאה. עוד המשקל יותר לרגל ימין, יד הזאת מלאה.